ואני לא מדבר על דתי, כי אני לא מאמין במילה הזו. אני מאמין ביראי השם. דתי זה לא לשים כיפה וזהו, להשתייך לאיזה זרם. זרם יש ברידינג. דתי? אין מילה כזאת. דתי זה ראשי תיבות דגן, תירוש ויצהר. אני לא מכיר מילה כזאת. דוד המלך אומר בתהילים, אני כי כן יברך גבר יראי השם. הוא לא אומר יברך גבר דתי. יראי השם, אתה יראי שמיים? אתה עושה מה כתוב בשולחן ערוך? שואך. אתה על הגל. לא, אנחנו דתיים. מה זה דתי? אתה יודע. מה שאפשר. לא. לא, אח שלי, לא. לא שאני מזלזל חלילה במה שאתה עושה. אני רוצה לומר לך שאתה יום אחד תפקה על זה. אני אוהב אותך. אני אוהב אתכם. אחים טובים ויקרים, אהובים של הקדוש ברוך הוא, עמו ונחלתו. תקשיבו לעצות של אבא הגדול והאוהב. אל תקשיבו לכל הטיפשים שמסביב שמנסים לבלבל אתכם. שלוחיו של וגונדה דילה של היצר הרע, של מלאך המוות של השטן בכבודו ובעצמו. אלה שעושים כל מיני תוכניות על השם ועל משיחו. היהודים באים, היהודים הולכים, היהודים רוקדים. כל המשוגעים האלה שעושים ליצנות מדברים גדולים. מסכנים, הם מומללים. אנחנו קמנו ונתעודד, אנחנו בקלף, אנחנו בגן. תסתכלו מה שהולך כאן. תסתכלו מה שהולך כאן. תסתכלו איך העולם נראה. כל אחד צריך לעצור למחשבה ולהחלטה ברורה. אני רוצה אותך, ריבונו של עולם. אני רוצה אותך. אני רוצה את התורה שלך, אני רוצה את המצוות שלך. ואז, רבותיי, ודאי, אדם שבוחר מחיים, זוכה לחיי העולם הזה. ונזכה ונחיה ונראה שטובה וברכה לחיי העולם הבא. הוא זוכה גם לעולם הזה וגם לעולם הבא.